שלום לכם, ושוב מתחילים מבראשית. השבת בעזרת השם נקרא פרשת בראשית. חז"ל אומרים 10 דורות מאדם ועד נוח, וגם היו 10 דורות מנוח ועד אברהם. בדרך כלל התורה כותבת בשרשרת הדורות מי נולד, כמה שנים הוא חי, ואז ויולד בנים ובנות. ממשיכה אחרי כן לדור הבא. בפרשה נאמר ויאמר קין אל השם גדול עווני מנשוא, הן גירשת אותי היום מעל פני האדמה ומפניך אסתר, והייתי נער ונד בארץ והיה כל מוצאי יהרגני. קין מבין שהוא עשה טעות גדולה. קין מבין שזה היה נורא בזה שהוא רצח את הבל, ולכן הוא מבקש סליחה מהקדוש ברוך הוא. השם אומר לו שהעונש שלו יהיה בדור השביעי. הדור השישי היה למעשה למך. למך התחתן עם 2 נשים, שם האחת עדה ושם השנית צילה. עדה יולדת לו 2 בנים. היא ילדה לו את יבל, הוא היה אבי יושב ומקנה, ואת יובל היה אבי כל תופס כינור ועוגב. מהאישה השנייה נולדו לו תובל קין, שהוא היה לוטש כל חורש נחושת וברזל, ואחות תובל קין נעמה. בדרך כלל אנחנו קוראים, ממשיכים, לא מתעכבים. למה התורה ציינה את השמות שלהם? מה הם כל כך חשובים לנו? אם נשים לב, אומר רש"י, יבל למעשה המציא את הפטנט איך להגדיל את הצאן. הוא אמר אם הצאן כל הזמן יהיה במרעה ובדרכים הוא לא ירבה. לכן הוא רבץ חודש פה, חודש שם, ככה זכרים יכולים להרבות את הנקבות וככה ירבה את הצאן. רש"י גם אומר לנו שהוא ירבה את הצאן לעבודה זרה. אז הנה פה יבל ייסד את העבודה זרה בעולם. אחיו יובל, אבי כל תופס כינור ועוגב, הוא המציא את כלי הנגינה כדי להגדיל את הזימה ואת הניאוף בעולם. אומר המלבים, חלקו היה נהר הסובב את ארץ כוש, שם מקום הזימה. אז הנה יובל בעצם הנציח בעולם את הגילוי עריות. תובל קין הוא שכלל את האבי, הוא לוטש כל חורש נחושת וברזל, שכלל את כלי המלחמה, לא להרוג אחד אחד אלא הרבה יותר בבת אחת. פה הוא הנציח בעצם את השפיכות דמים. אם כן, 3 הבנים האלה הם הביאו לעולם תשתית של עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. למך רצה לתקן את החטא של קין, לכן אולי אפשר להבין למה הוא נתן את השמות האלה. יבל, יובל, תובל, לכולם יש בית ולמד. מה המשמעות של הבית ולמד? יכול להיות שאלה המילים שפותחות, האותיות שפותחות ומסיימות את התורה. בראשית ולעיני כל ישראל, בית ולמד. למך רצה לתקן את החטא של קין, שאם נצרף את שמות שם ההוויה, את האותיות י' כ' ו' כ' לבית ולמד, אז אולי נוכל לתקן את החטא של קין. אומר הכלי יקר האחרון שבתורה, רק האותיות בית ולמד, אם תצרף להם את אחת האותיות י' כ' ו', אז אתה תקבל מילה שיש לה משמעות. בואו ניקח דוגמה. בית, תוסיף י' בי, מילה. תוסיף ה' בא, מילה. תוסיף ו' בו, מילה. ה' זה אותו דבר. כך למד, תוסיף י' לי, מילה. לה, לא. אלה מילים. בואו נעשה אותיות אחרות, הוא אומר לא ילך, לא יצא. כך ג' גי, גה, גו, מה זה? זה סינית אולי. סי, ססו. מי זה מילה, מה זה מילה, מו, זה גן חיות, זה לא קשור. לכן אומר הכלי יקר, רק האותיות בית ולמד בצירוף שם הוויה הם מהוות מילה בעלת משמעות. אולי זה מה שהתכוון למך, לתקן את החטא של קין, ובמקום זה מה קיבלנו? תשתית של גילוי עריות, עבודה זרה ושפיכות דמים. אנחנו יודעים שמי שבא לתקן את הדבר הזה היה דוד המלך. כתוב כששאול קיבל רוח רעה, שמואל א' פרק ט"ז, כתוב שמה תחפשו מישהו שינגן, ואז הוא אומר הנה ראיתי בן לישי בית הלחמי יודע נגן, זה כנגד יובל אבי כל תופס כינור ועוגב.
וגיבור חיל ואיש מלחמה, כנגד תובל ששכלל את כלי המלחמה, ואיש תואר והשם עמו, כנגד יובל שהוא הרבה בשביל ערבות זימה. דוד כידוע היה רועה צאן, זה כנגד יבל ששכלל את הבהמות לעבודה זרה. יוצא שדוד המלך הוא בא לתקן את שלושת העוונות האלה שהם הורידו לעולם והשתיתו אותם: גילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה. אנחנו יודעים שאף על פי שדוד לא בנה את בית המקדש, בית המקדש נקרא על שמו. הראיה, אנחנו אומרים כל בוקר בתפילת שחרית מזמור שיר חנוכת הבית לדוד. סליחה, חנוכת הבית לדוד? אולי לשלמה שהוא בנה אותו? לא, לדוד. למה לא? אומר ילקוט שמעוני במשלי, בליל חנוכת הבית שלמה התחתן עם בת פרעה, עם בתיה בת פרעה, גייר אותה, נכון. באותו לילה כשכולם שמחו בחנוכת המקדש, היא הביאה 1000 תזמורות ופיזרה אותם בירושלים, ואמרה להם כולם להתחיל באותה שעה את אותו ניגון. וכשהם התחילו באותה שעה את אותו ניגון, הייתה התרוממות רוח שהשמחה של החתונה עלתה על שמחת חנוכת המשכן, המקדש. ואז אומרת בת פרעה לשלמה, אתה ראית איזה מנגינה? אתה יודע איזה מנגינה זאתי? זאת מנגינה שהבאתי אותה מהחיים הקודמים שלי. זאת מנגינה שמנגנים אותה לעבודה זרה פלונית. ושלמה שתק. באותו רגע ששלמה שתק, המלאך גבריאל ירד ונעץ קנה בים, שממנו נבנתה רומי, שהיא תבוא ותחריב את בית המקדש. כלומר, באותו לילה שהוא נחנך כבר נקבע מתי הוא יחרב. למה? כי שלמה שתק כשהזכיר העניין של עבודה זרה. דוד המלך הוא שתיקן, הבית נקרא על שמו. לכן אולי אפשר להבין למה אדם הראשון נתן 70 שנה לדוד המלך. אמר אדם הראשון, אני קלקלתי שאכלתי מעץ הדעת, אני כבר נותן חלק מהשנים שלי לדוד המלך שיבוא לתקן את החטא. שבת שלום ומבורך.